הלו אמא, בוקר טוב. מה נשמע? אני מקווה שהכל בסדר איתך בלונדון הקרה. זה יום האחרון שלנו לבד. אבא סיפר לי שהיום בערב ב-9 תחזרי אלינו לארץ, אני כל כך מאושרת. אז רק רציתי להגיד לך בוקר טוב, ושיהיה לך יום טוב היום, ושתהיה לך גם טיסה נעימה, אם לא יצא לנו לדבר עד אז, בסדר? אז זהו, אז אני מריירת מרוב אושר. אבא, סליחה. אז אנחנו נהיה בחצר אצל סבתא. וזהו, אז אני הולכת לגעת בעוד עלים. הפעם, עלים יבשים. אבא, עלים יבשים זה מגעיל, אני לא רוצה. אני אגע בכל זאת, אבל, כי זה עלים ואני אוהבת. אחרי זה נשטוף ידיים, בסדר? טוב, אמא, אז אני מאחלת לך שוב שיהיה לך יום טוב. וזהו, אני מתגעגעת, אני מאוד אוהבת. ותראי. תראי, אני ומייסי best buddies. אנחנו best buddies. best buddies. אוקיי, אמא. שיהיה לך יום טוב, ואני אוהבת המון. Bye!